שמי גיא ארנסט, אני ה-BDM של Machine Learning ב-AWS, ואחד מהדברים שאני מאוד מאוד אוהב זה Big Data וSpark, זה אחד מהכלים המעניינים, אני אשמח לשתף קצת מהידע שצברנו. הדמו שרציתי להראות הוא איך אפשר לבנות מודלים של Machine Learning באמצעות Spark, אז מקווה שזה לא, שנוכל לעשות את זה אולי בהזדמנות אחרת. מה שנדבר, יש לי פה שקפים שבערך לשעתיים, וגם התחלנו קצת יותר מאוחר, אז כנראה לא נספיק לעבור על כולם. אני אנסה לעבור על הדברים העיקריים, אני אנסה לראות לפי תנועות הראש שלכם, אם אני פוגע לאן שצריך. איזה אחוז מהאנשים פה כבר מריצים ספארק היום, לפחות בטסט? ומי מריץ את זה בפרודקשן? אוקיי, אז יש פה כמה אנשים שהם כבר הארדקור. מישהו מעולם לא יודע שום דבר אפילו לאיית ספארק קשה לו? אוקיי, אז האיות של ספארק, אני מקווה שאתם רואים אותו כבר כאן, אז כבר פתרנו את הבעיה הראשונה. אני אנסה להבין למה ספארק, אני אנסה קצת לתת כמה טיפים לגבי שימוש נכון בספארק, מתי להשתמש בספארק, איך להשתמש בספארק בצורה טובה, כמה טיפים איך לעשות את זה בצורה נוחה וקלה, בגלל שאני חושב שהמקום הנוח ביותר שאני מכיר להתחיל להשתמש בספארק זה באמצעות EMR, עושים לאונץ' לקלאסטר, מה שרן קצת תראה לכם, בוחרים ספארק להיות מותקן על זה ואתם יכולים כבר להתחיל להשתמש בו. כנראה את הנושאים האחרים אנחנו לא נגיע אליהם, אז לפחות אתם יודעים שבהזדמנות הבאה שנפגש נוכל לדבר גם עליהם. ספארק יש פה הרבה מאוד הייפ, בשנתיים האחרונות אני שומע את המונח ספארק כמעט בכל פגישה שלי עם לקוח בתחום של ביג דאטה. מה שצריך להבין שספארק זה לא רק in-memory database, הרבה פעמים אנשים אומרים, הסיבה שספארק עובד נורא נורא טוב הוא בגלל שהוא בעצם שם את הדאטה בזיכרון, ויש שם את הקונספט הזה של זיכרון שאני יכול להשתמש בו על פני קלאסטר, אז צריך להבין שזה לא רק, כלומר, יש את היכולת לעשות קאש, כלומר, אתם תבחרו חלק מהדאטה שאתם משתמשים בו, אתם יכולים לדאוג שהוא באמת יהיה קאש בזיכרון, זה מאוד מאוד נוח במקומות כמו machine learning, במקומות כאלה שבאמת יש צורך בלעבור על הדאטה בצורה מאוד מהירה והרבה מאוד פעמים. אבל הדבר היותר מעניין זה הנושא הזה של הדאג, אותו גרף של פעולות שאתם רוצים לבצע על הדאטה שלכם. והיכולת של לקחת את האוסף הפעולות שאתם מגדירים, ואנחנו אולי נראה כאן בדוגמאות אחר כך, שבו אתם מגדירים את אוסף הפעולות שאתם רוצים לעשות, הספארק יכול לקחת את הפעולות האלה ולשפר אותן, לעשות להן אופטימיזציה בצורה כזאת שבאמת זה ירוץ בצורה יותר מהירה. וכמובן לדאוג שזה ירוץ בצורה לוקלית, ובאמת הדאטה לא יתחיל לעבור בשאפלינג רב מדי בין נודים, ובעצם פעולות שאנחנו רגילים להריץ באדופ, שחגג בעצם 10 שנים השנה, כמו שאמרתי, ספארק הוא בן 2, אז התינוק הזה בן 2 מתנהג בדרך כלל הרבה יותר טוב מהילד הבעייתי הזה בן 10. שוב, מאוד מאוד בשל, הרבה מאוד קוד, הרבה מאוד פרויקטים, אבל מבחינת ביצועים היו שם הרבה מאוד בעיות. אז ספארק זה אותו קור שאתם רואים אותו באמצע, הוא רץ מעל כמה סקייג'לרים, כמו מיזוס או יארן, ויש לו כמה וכמה ספריות שרצות מעליו. הדוגמה הפופולרית ביותר זה הנושא של ספארק SQL, אז היום בעצם אם אתם רוצים להריץ SQL בסקייל מעל דאטה, הדרך כנראה הנוחה ביותר, שוב, מי שהריץ הייב, והרבה אנשים הריצו הייב, יודעים את הזמן שזה לוקח לבצע את אותן פעולות SQL, בעזרת ספארק SQL אפשר לעשות את הפעולות האלה בצורה הרבה יותר מהירה. עוד ספרייה שיש מעל ספארק, זה ספארק סטרימינג, אם אתם רוצים לקרוא אבנטים בזמן אמיתי מקפקא או מקינסיס של AWS, אתם יכולים לעשות את זה בצורה יחסית נוחה ופשוטה. Machine Learning, כמו שאמרתי, זה אחד המקומות שבאמת אפשר להשתמש ביכולות הקאש של ספארק, ויש אימפלמנטציה להרבה מאוד מהספריות או מהאלגוריתמים הרלוונטיים בתחום של Machine Learning כבר לספארק. שוב, מי שניסה להריץ Machine Learning בעבר בעזרת מהות, זוכר גם את המגבלה בכמות האימפלמנטציות שהיו, וגם כמה זמן שזה לקח. אז באמת זה פותר ונותן לנו לעשות את הפעולות האלה בצורה הרבה יותר מהירה, וגם יותר אלגוריתמים מיושמים שם.
וגרף אקס זה באמת יכולת לטפל בגרפים. היום הרבה מאוד פעולות שאתם עושים הם באמת פעולות בגרפים, לא רק הגרף של פייסבוק, אלא הרבה מאוד מהשאלות שאתם מתייחסים אליהם, הם שאלות שיכולים למדל אותם בצורה טובה באמצעות גרף, ואז מעבר על הגרף, חיפוש על הגרף, זה יכול לפתור לכם הרבה מאוד בעיות של ביג דאטה. וכזכור, הרעיון העיקרי של ספארק זה שזה בעצם קלאסטר. אתם לא מוגבלים למכונה בודדת, אתם יכולים להריץ גם 5 מכונות, 10 מכונות, 100 מכונות, 1,000 מכונות, וכמות הדאטה שלכם יכולה להיכנס לתוך אותו קלאסטר. ספארק זה תומך בהרבה מאוד שפות, סקאלה זה השפה הטבעית, אבל הרחיבו אותו. סקאלה זה שפה מאוד מעניינת, אני אדבר עוד כמה דקות על הנושא של functional programming ולמה זה טוב, אבל גם למה זה קשה. ולכן באמת יש עוד אימפלמנטציות גם בפייתון, גם ב-R. שוב, ג'אווה יכולה לרוץ בגלל שסקאלה רצה מעל אותו JVM של סקאלה, וה-SQL זה גם כן יכולת לכתוב באמצעות הספארק SQL. כלומר, גם שפות שאתם רגילים לעבוד עליהן יכולות לרוץ בצורה טובה מעל ספארק, אבל כדאי באמת לראות איך להשתמש את זה בצורה טובה יותר. יש את הנושא הזה של הנוטבוק, ואחד הדברים שאתם באמת חסרים בסביבות של ביג דאטה, זה באמת היכולת האינטראקטיבית. ואותם נוטבוקס, למשל זפלין, הוא יכול לתת לכם את היכולת הזאת בעצם להיכנס, לראות את הדאטה, לעשות לו מסאז', לשחק איתו, לעשות עליו אפילו גרפים, אתם יכולים לעשות פעולות SQL, ולראות גרפים שמוצגים על סמך הדאטה, ושוב, הדאטה זה יכול להיות דאטה מאוד מאוד גדול. זה מה שנקרא, הטוקן שלי לפונקשנל פרוגרמינג. אז איזה אחוז מהאנשים כאן כותב היום בפונקשנל פרוגרמינג, נקרא לזה אפילו, וואו, כל כך הרבה? אז אני מאוד שמח. ברוב המקרים שאני פוגש לקוחות, אז הם או כותבים בג'אווה או בשפות פרוצדורליות אחרות, שוב, אני מצטער שאני קורא לג'אווה שפה פרוצדורלית, אבל כאשר אתם כותבים בשפה פונקציונלית, אפשר לעשות אופטימיזציות, אותם דאג שהזכרתי יכול לעזור לכם. והקוד הזה, אני מנסה לתת איזשהו שני דברים שחשובים לזכור, נגיד בהבדל בין שפה פרוצדורלית, אפילו אובג'קט אוריינטד כמו ג'אווה, לשפה פונקציונלית. אז הדוגמה הקלאסית כאן, בשפות רגילות אנחנו עושים, יש לנו מערך של איברים, אנחנו עושים אליו for, ועוברים ועושים על כל אחד מהפעולות שאלת if, ואם שאלת ה-if הזאת מצליחה, אז אני עושה על הפעולה. קוד פשוט, אין בזה שום בעיה. יש בזה המון בעיות. הבעיה העיקרית שאי אפשר לעשות איזה שום יכולת לעשות פרלל. כלומר, אם אני רוצה להריץ את הקוד הזה, אני יכול להריץ את זה למכונה בודדת. אם אני רוצה להריץ את זה ליותר ממכונה אחת, מאוד מאוד קשה לי לעשות את זה. בשפה פונקציונלית, אנחנו נכתוב את זה בצורה כזאת, כלומר, אני לוקח את הדאטה שלי, אני מפעיל עליו פילטר, פילטר זה בעצם פעולת ה-if, שבמקום שאני אעשה if, אני יכול לעשות פילטר ולהגדיר מה הפונקציה שאני רוצה לשלוף עליה, ואז במקום לבצע את הפעולה בתוך הלולה, אני יכול לבצע פונקציה של apply, או map בהקשר של סקאלה. ובעצם, אם אני עושה ומשתמש ביכולות הללו, ושוב, זה שתי דוגמאות קריות כדי להבין את ההבדלים הבסיסיים, יש עוד איזה 10-20 פעולות כאלה שהן מאוד שימושיות בסקאלה או בפונקציונליות, אנחנו יכולים לקחת את הקוד הזה ולעשות עליו שני דברים חשובים. פרלל, אני יכול להריץ אותו על 20 שרתים, ואופטימיזציה, אותו דאג אופטימיזיישן של ספארק יכול לעבוד עליו בצורה מאוד מאוד טובה. הקונספט השני שחשוב להבין זה הנושא הזה של באמת מה זה RDD. אז הדרך הפשוטה להבין מה זה RDD, שזה בעצם אוסף פעולות שאני רוצה לבצע על הדאטה שלי. עכשיו, RDD זה לא הדאטה. RDD זה האוסף פעולות שמביא אותי לדאטה. עכשיו, למה זה מאוד מאוד חשוב ההבדל הזה? כי הדאטה הוא וולטילי, הדאטה יכול ליפול, יש לי 10 שרתים, אחד מהם נופל, דברים מהסוג הזה יכולים לקרות בעיקר בתחום כזה של ביג דאטה, ולכן אנחנו צריכים להיות מסוגלים לשחזר את זה. אותו RDD, שזה בעצם אוסף פעולות שהביאו אותי למצב המסוים של הדאטה, זה מה שנותן לי את היכולת להתאושש מטעויות מהסוג הזה, ושוב, כמובן, הפרלליזם והריצה בקלאסטר ודברים מהסוג הזה. אז חשוב לזכור באמת שאותם RDDs זה לא הדאטה, אלא זה אוסף הפעולות שמביא אותנו לדאטה הזה, וכמובן לכתוב אותם בשפה כמה שיותר פונקציונלית, כדי שגם אני אוכל לעשות את זה בצורה יותר מהירה ויותר מגבילית. הדאטה שאנחנו קוראים אותו, אנחנו יכולים לקרוא אותו בהרבה מאוד פורמטים. הפורמטים הבולטים שאני רואה היום זה באמת פרקט,
הוא אחד מהפורמטים היותר פופולריים. היתרון הגדול של פרקי לעומת החבר'ה האחרים, זה באמת היכולת הזאת של לקחת דאטה רחב, ולשים אותו בקולומס, כמו שאתם מכירים אולי ברדשיפט, איך אנחנו לוקחים דאטה מאוד מאוד רחב, מאוד גדול, כמויות של הרבה מאוד נתונים, ושומרים אותו בצורה כזאת, שאני יכול לעבור עליו בצורה יעילה. למשל, לא לעבור על כל הדאטה, אלא רק על כל המסוימים. אז היכולת של למדל את הדאטה בצורה, בפורמטים כמו בפרקט, מאוד עוזרת לנו לבצע פעולות, שוב, גדולות של ביג דאטה, דאטה וויראוסינג קלאסיים, אבל יש לנו כמובן גם מקורות אחרים, אפשר לקבל את הדאטה ממקורות כמו אלסטיק סרצ', קסנדרה, לקרוא קבצי ג'ייסון, קבצי CSV ודברים מהסוג הזה. כלומר, בעצם הפורמטים שאותם אנחנו מייצרים באותם דאטה פריים, שזה הדרך שבה אנחנו מייצגים את הדאטה בתוך ספארק, היא מאוד מאוד, אמורה להיות מאוד נוחה ומאוד נגישה לדאטה שיש לכם אותו כבר היום, אבל אם אתם כן רוצים לעשות אופטימיזציות, פרקט זה אחד המקומות שהייתי עושה את האופטימיזציה ומעביר את הדאטה באמת לפורמט הזה, לפורמט של פרקט. שוב, זה שוב לדבר על סוגי המקורות, איזה source API אנחנו יכולים להשתמש, כמו שהזכרתי גם ה-CSVs, קסנדרות וכן הלאה, אברו, שהוא מאוד פופולרי בתחום של הדופ, הוא גם כן אפשר להשתמש בו בספארק ולקרוא את המידע. כמעט ספארק מנסה להיות תחליף כמעט מלא להדופ, וכל דבר שרצנו בהדופ אפשר להריץ בצורה טובה גם בספארק. אז כאן יש דוגמה באמת איך אנחנו יכולים לקחת וליישם איזשהו אלגוריתם בעזרת זפלין וספארק ML. זה קצת מורכב, זאת אומרת, אחד הדברים שאני רואה כבעיה פה באמת זה איזה פרמטרים אני רוצה להשתמש ואיזה אלגוריתם אני רוצה להשתמש, אבל אם אתם יודעים מה אתם עושים, גם בתור דאטה סיינטיסט וגם בתור משין לרנינג אקספרט, זה כלי באמת שיכול לתת לכם הרבה מאוד כוח, כאשר הכוח באמת העיקרי הזה, זה היכולת לעבוד על הרבה מאוד דאטה. אם אתם משתמשים בדרך כלל בשפות, בסביבות רגילות, רצות במחשב בודד או דברים מסוג הזה, אתם לא יכולים בעצם לבצע לימוד על כמויות גדולות של דאטה, ואשר אתם מעבירים את אותה בעיה ושמים אותה בספארק כמעל קלאסטר גדול, אתם יכולים בעצם לאבד גם טרות של דאטה בצורה יחסית יעילה. מה עוד יש לנו חשוב פה? כן, הפייפליין באמת, ודבר עיקרי שבאמת צריך להבין שהרבה פעמים אנשים לוקחים את ספארק ומשתמשים בו בתור ה-ETL שלנו. למה ETL? כמו שהזכרתי קודם לכן, אותם RDDs, זה איך אנחנו לוקחים דאטה ומעבירים אותו מסטייט ספציפי, למשל קובץ CSV או קובץ לוג רגיל בכלל בלי דלימיטרס, ומעביר אותו לפורמט שאני יכול לבצע עליו פעולות משמעותיות, בין אם זה לבנות מודל של משין לרנינג או לבצע עליהם SQL. בדרך הזאת אנחנו עושים הרבה מאוד פעולות של מסע של הדאטה, אותם ETLים, וספארק יכול לתת לנו לתאר את זה בצורה טבעית, שהוא בשפה פונקציונלית, שהיא שפה מאוד מאוד קונסייס, מאוד מאוד דיסקריפטיבית, וגם לקחת את הדאטה הזה, את אותו, את המגדרות דאטה, ואפילו להריץ אותם בצורה יותר יעילה על ידי אופטימיזציות של אותם דאגס. הנושא של סטרימינג, כמו שאמרתי קודם לכן, חלק מהמודולים שאנחנו יכולים להשתמש בהם זה מודולים של זמן אמיתי. וזה אחד מהדברים שבאמת היה מאוד מאוד קשה לעשות אותם בהדופ. הדופ היה מאוד מאוד טוב לעשות בצ'ים, יש לי הרבה מאוד דאטה, אני יכול לחכות את שעה, שעתיים, או אפילו 20 דקות, אם אנחנו באמת יעילים, ולקבל את התשובות. לפעמים אנחנו צריכים לטפל בדאטה בזמן ממש אמיתי, כמו שהוא זורם במערכת ולבצע עליו החלטות. ולכן באמת יש לנו אוסף של כמה וכמה מקורות, הפופולריים שאני רואה זה קפקא וקיניסיס, אבל אפשר כמובן להשיג את הדאטה גם במקורות אחרים. בעצם אותם באפרים של אבנטים, שומרים את האבנטים שלנו לפי הסדר שלהם, בהם הם הגיעו, ואז אנחנו יכולים לקחת ולקרוא אותם. כאשר ספארק סטרימינג הוא זה מי שיבצע את הקריאה, כאשר הקריאה הזו, כמו שאמרתי, אנחנו עוברים על אותם דאטה סטס, מבצעים עליהם כל מיני מסאז'ים, טרנספורמציות, ETLים, ומוציאים אותם החוצה, בין אם זה לדשבורדים, כדי לייצר באמת SQL בזמן אמיתי, ובין אם זה כאינפוט למערכת הבאה. למשל, אם אני צריך לטעון את הדאטה הזה חזרה לתוך רדשיפט, אז אני יכול פשוט לשמור אותו לתוך S3, ועד לעשות קופי ל-S3, שוב, לפי הפורמטים ש-S3 תומך, בין אם זה אברו, ג'ייסון, CSV וכן הלאה.
אחד התוספות שנוספו די לאחרונה, לפחות כבר היו כבר מההתחלה, הם היו מוגדרים, אבל הפכו להיות באמת אופציות סבירות שאפשר להשתמש בהם, זה Spark R, שהוא מי שרגיל לעבוד עם R, הרבה מאוד מהשפה הוטמעה בתוך Spark R, ואפשר לכתוב בצורה שהוא טבעית לכם, כמטרה באמת של Spark היא להיות אינטרפייס מאוד נוח, ובאותה שפה שבה אתה רגיל להשתמש, כמו שאמרנו, Java וסקאלה, אבל גם R. כשיש עדיין הרבה מאוד מגבלות, זה דבר יחסית חדש, נגיד, כפי שאתם יכולים לראות, זפלין עדיין לא נתמך ב-R, ושוב, זפלין זה אחד האינטראקטיב אינטרפייסס לסקאלה, לספארק, שאני רואה הרבה משתמשים בו, אבל אלה הדברים שבאמת עובדים עליהם, זה הכל אופן סורס, אם לא אמרתי את זה בהתחלה, אז חשוב מאוד להזכיר את זה. אחת הסיבות לפופולריות הגדולה של זה, שזה בעצם, שוב, כמו הדופ, אופן סורס מלא, כמו שאתם מריצים, בין אם זה מעל EMR ב-AWS, אתם יכולים להריץ בכל מקום, והקוד הוא פורטבילי לחלוטין, אפשר לפתח את הקוד, אפשר לתקן את הקוד, אפשר להרחיב את הקוד, וזה אחד מהדברים שעוזרים לזה להיות מוצלח. רק במאמר מוסגר, Spark זה לא ה-open source frame היחיד בתחום הזה, יש עכשיו עלייה מאוד גדולה לפלינק, שהוא תופס די הרבה פופולריות, יש לו הרבה יתרונות על גבי Spark, אני לא אכנס להבדלים ביניהם, אבל אחד ההבדלים המשמעותיים זה בתחום הזה של סטרימינג דווקא. כלומר, פלינק יחסית יותר עמיד בטיפול באבנטים, ונצא של דופליקציות ודברים מהסוג הזה, מאשר Spark, אבל שוב, Spark הוא בהחלט אופציה טובה, בעיקר בסקיילים סבירים, או בכמויות של כמה אלפי אבנטים בשנייה, לא מאות אלפי אבנטים בשנייה. Spark SQL, הזכרתי אותו קודם לכן, זה באמת אחד מהיתרונות הגדולים שלו, שהוא שומר על הסינטקס של הייב, כלומר, גם המטה-דאטה שאתם הגדרתם, וגם השאילתות יכולות לרוץ גם בקונטקסט של Spark, רק שהם ירוצו הרבה יותר מהר, כי במקום שלקחת את ההייב קוד שלכם, להפוך אותו להיות אוסף מאוד ארוך של MapReduce Steps וכן הלאה, זה הופך להיות קוד הרבה יותר יעיל, ופשוט השאילתות שלכם ירוצו במקום בדקות, ירוצו בשניות. זה מאוד בולט ומאוד פשוט. ושוב, התמיכה ב-JDBC, באמת, זה אמורה להיות סביבה מאוד נוחה ומאוד אקססבילית. בואו נדבר שנייה על EMR, כמו שאמרתי, אחד הדברים העיקריים שאתם רוצים לעשות, זה לעשות אקספרימנטים. אתם רוצים מהר מאוד להעלות דאטה, רוצים לראות האם Spark זה הסביבה המתאימה לכם, אתם רוצים לראות עד כמה אתם יכולים לתוסכל את כמות הדאטה שלכם, או שאתם רוצים, נגיד, לבנות מודל של Machine Learning פעם אחת, אתה לא צריך להריץ קלאסטר או לקנות קלאסטר. אז זה באמת מה שאנחנו יכולים להשתמש ב-EMR בשבילו. אתם מערימים את ה-EMR קלאסטר, מבקשים לקבל Spark, אנחנו מתקנים אותו עבורכם. אתם יכולים להקטין ולהגדיל את הקלאסטר, זאת אומרת, אם אתם צריכים יותר שרתים, כי יש לכם יותר דאטה, פשוט אתם מוסיפים עוד כמה נודים. אם אתם צריכים פחות, אתם יכולים להוריד אותם. הנושא של איך אפשר לשלוח עבודה לקלאסטר הזה, אנחנו תכף נדבר קצת על הפרטים של זה. אפשר לרוץ על זה באמת במודל של on-demand רגיל, אתם צריכים משהו להריץ לשעה-שעתיים, לא צריך לתרוך לעשות רזרוויישן או דברים כאלה, אבל אם אתם יודעים שאתם רוצים לרוץ על הרבה זמן, אפשר גם לעשות רזרוויציה, אם אתם רוצים לעשות אופטימיזציה אחרת להרבה מאוד workload, אז התמיכה בספוט אינסטנסיז היא מאוד משמעותית. מישהו פה לא עוד מכיר ספוט? מישהו לא יודע מה זה ספוט אינסטנסיז? אוקיי? אז מילה אחת, Spot Instances, זה בעצם יכולת שלכם לקבל Access Capacity, יש לנו הרבה מאוד שרתים, לא כולם משתמשים בהם, ואם אתם רוצים שרתים שלא משתמשים בהם, אנחנו יכולים לתת לכם אותם במחיר הרבה יותר נמוך, יש Marketplace, ואתם יכולים לבקש לקבל את השרתים בסכום מסוים, למשל, במקום דולר לשעה, אתם יכולים לקבל אותם ב-10 סנט לשעה, כשאתם מוכנים לשלם עד 30, אז אנחנו בעצם יכולים לתת לכם אותם במשך תקופה ארוכה, עד שהמחיר של השוק גדל מעל ל-30, שזה המחיר שאתם, המקסימום שאתם מוכנים לשלם, ואז אנחנו ניקח לכם את המכונות. לפעמים זה מעצבן, כי באמת אתם רוצים לרוץ משהו שרץ הרבה מאוד זמן, אבל בהרבה מאוד מקרים זה מאוד מתאים לג'ובים, ותחשבו על זה שאפשר לרוץ את אותו ג'וב בעשירית מהמחיר. זה מאוד מאוד שימושי. יש לנו הרבה סקיוריטי, כנראה שאנחנו לא נגיע לזה, אבל אחד הדברים שהוספנו לפני בערך חודש, זה היכולת לרוץ בתוך פרייבט VPC. כלומר, אתם לא צריכים יותר להגדיר אינטרנט גייטווי בשביל לשלוט בקלאסטר שלכם, וזה פותח הרבה מאוד דברים. שוב, אחד הדברים שסיפרתי בקינוט, זה שעבדתי באמזון, אז אמזון לא יכולים להריץ שום ג'וב אם יש לו אינטרנט גייטווי, כי בעצם זה דאטה של לקוחות שלנו, אנחנו לא רוצים שיהיה אף אחד גישה מבחוץ, לכן החובה הזאת שהדאטה הזה ירוץ רק
בתוך קלאס, רשירת בתוך פרייבט VPC, בתוך פרייבט סאבנט, היא קריטית, וזה פתח הרבה מאוד וורקלודים, בעיקר בתחום הזה של סקיוריטי, הצפנות ודברים מהסוג הזה. אז זה יהיה מאוד מאוד קל להרים את זה, עוד איך הקונסול, שבו אנחנו בוחרים איזה ריליס אנחנו רוצים של EMR לרוץ, אנחנו מרצים כבר את 4.7 אם אתם רוצים, יותר חדש, ואתם בוחרים לרוץ עם ספארק. אתם יכולים לראות עוד אופציה מעניינת כאן, זה האופציה של פרסטו, ושוב, אני לא רואה לעשות כאן סקר, כי אני כל פעם מקבל תוצאות שונות, אף פעם לא קיבלתי משהו משמעותי, אבל חצי מהאנושות רצה עם ספארק SQL, וחצי השני רץ עם פרסטו. אז לא חשוב מה תבחרו, אתם נמצאים באיזשהו צד מנצח. אני לא יודע בדיוק מהיום, מה יצא היום, אבל פרסטו זה באחד אלטרנטיבה מאוד מאוד טובה להריץ SQL מעל EMR, או בכלל, מעל ביג דאטה, כאשר הדאטה נמצא ב-S3. אפשר לבחור אוסף מאוד גדול של אינסטנסים, כאשר אתם רצים אל EMR, אתם יכולים לבחור אם אתם רוצים לרוץ מעל ה-General Purpose, אתם רוצים יותר CPU, אם אתם רוצים לעשות פעולות של Machine Learning, אפשר לקחת פעולות את ה-R3'ים, שיש להם יותר memory, אם אתם יודעים שאתם רוצים לעשות קשינג ליותר דאטה וכן הלאה. זאת אומרת, בעצם אתם יכולים לבחור את האינסטנס המתאים בהתאם ל-workload שאתם רוצים להריץ מעל Spark. כזכור, Spark זה הקור, אבל איזה ספרייה אתם רוצים להריץ מעל זה, זה משהו שאתם בוחרים אותו. אנחנו עם הזמן, אני מנסה לרוץ מהר. אוקיי. איך אנחנו מריצים ג'ובים ל-EMR? או בכלל, זה ספארק שרץ מעל EMR. אז אתם יכולים לראות פה כמה פעולות, כמה אינטרפייסים, כאשר, כזכור, אתם יכולים לגשת ולעשות לוגין לתוך המכונה, לעשות SSH ולהתחבר לספארק של ולהתחיל לרוץ ולהריץ את הדברים משם. אבל זה לא סקיור, כי שוב, אתם מתחברים מבחוץ, וזה דבר שאנחנו רוצים להימנע ממנו, ולכן לשלוח את אותם ג'ובים דרך ה-API של ספארק, זה הדרך, או של EMR בהקשר הזה, זה דרך מאוד יעילה, שהוא יותר סקיור, להריץ פעולות גם בצורה אוטומטית, כלומר, אתם יכולים לעשות, לשלוח את הג'ובים האלה בצורה סקייג'ואל, דרך למדה למשל, או דברים דומים, אבל העיקרון הוא שבאמת לא תתחברו אל הקלאסטר, לא תיכנסו אל המאסטר, אלא תשלחו את זה באמצעות ה-MPI, וכאשר אתם עושים את זה, זה גם יותר סקיור, גם הכל נכנס לאודיט טרייל, ודברים מהסוג הזה שמאפשר לכם בעצם לרוץ באזור הרבה יותר מאובטח, וזה חשוב לי להזכיר את זה הרבה מאוד פעמים, שוב, אמרתי לכם הרקע הזה של אמזון, שמנו אני מגיע, ששם זה קריטי, בעצם אי אפשר להשתמש בשום דבר עם הדאטה שאנחנו מאבדים אותו, הוא דאטה קריטי או דאטה אדום בשפה שלנו, אבל זה נכון בהמון המון use cases. הדאטה שלכם הוא הזהב שלכם, הוא לפעמים מכיל מידע פרטי, לפעמים הוא פשוט דאטה שאם אתם תאבדו אותו, או שמישהו יעשה לכם הקינג כזה או אחר, הלך לכם הביזנס. אז מאוד מאוד חשוב להקפיד על הדברים האלה, אנחנו משקיעים בזה המון המון מאמץ שיאמר יהיה סקיור, ואני מאוד מקווה שאתם תוכלו להשתמש בפיצ'רים האלה בצורה יחסית מהירה. יש פה דוגמאות, היה לי ויכוח די ארוך עם איזה מומחה אחד שניסה להשתמש בדאטה פייפליין בשביל לעשות אורקסטרציה של פעולות, הוא נשבר בסופו של דבר ואמר זה לא מספיק חזק, זה לא מספיק טוב, זה לא מספיק יפה, ואז הלך לאופציות של לואיג'י או אופן סורס אחרים שיכולים לבצע עבורנו workflows, אז בהחלט זו סביבה מאוד פתוחה, ומה שמתאים לכם תשתמשו, מה שלא לא מתאים תשתמשו באלטרנטיבה טובה יותר. שוב, זפלין מאוד, הוא אופציה מאוד יפה, הדמו שרציתי להראות לכם, גם זה לא עובד וגם אין לנו זמן, אז לא הפסדנו הרבה, אבל תסתכלו על זפלין, יש הרבה מאוד נוטבקים שאנשים כותבים ועושים עליו שרינג, שתוכלו ללמוד איך להרים Machine Learning, איך להריץ פעולות SQL, הרבה מאוד דברים קל מאוד לשתף אותם באמצעות הנוטבוק הזה, גם פנימית לכם לעשות, ליצור את האינטראקטיב מוד הזה, גם לעשות שירינג בתוך הארגון, אבל גם לעשות שירינג עם הקהילה. JDBC גם כן נתמך וכדאי לחשוב על האופציה הזאת, כי באמת זה נותן לנו הרבה מאוד, לא כל ה-JDBC connectors עובדים, אבל היותר מתקדמים, היותר פופולריים בהם יעבדו בצורה טובה. מוניטורינג דיבאגינג, אני ארוץ על זה.
So, הסיפורים של לקוחות הם סיפורים מעניינים, לא אפרט כל אחד ואחד מהם, אבל באמת, מה שחשוב להבין שביג דאטה זה מילה מאוד גדולה, כמו שמשין לרנינג זה מילה מאוד גדולה, זה לא איזה משהו אחד שאנחנו עושים איתו. ואפשר למצוא גם דוגמאות, שוב, גם נוטבוקס, גם סמפל קודס, אבל זה סביבה באמת מאוד רובסטית ומאוד סקלבילית להרבה מאוד סוגים של פעולות. אז הדוגמה שאנחנו רואים כאן זה דוגמה שלוקחת בעצם דאטה מתוך קיניסיס, זה בדרך הדרך שבה אנחנו עושים אינג'קשן של איבנטינג בזמן אמיתי. מעבירים אותם ל-S3, בין אם זה דרך ה-KCL, שזה היכולת להריץ את הקוד שלכם מעל השרתים שלכם, אבל לעשות את הקוד שאתם רוצים להפעיל, או באמצעות פיירהוס, שיודע לקחת את הקוד, את האבנטים שלכם, את הפיילוד שלכם, מתוך האבנטים ששמתם בקינסיס, ולשים אותם בצורה אגרגטיבית, קומפרסט, עם אינקריפשן, אם אתם מבקשים, ב-S3, או להעתיק את זה ל-Elastic Search, או להעתיק את זה ל-Redshift. ויש פה אוסף של באמת ארכיטקטורות של לקוחות באמת שעשו דברים מאוד מעניינים בהקשר הזה. אז באמת אתם יכולים לראות איך האבנטים מגיעים בזמן אמיתי, אותם אימפרשן או קליקס מגיעים לקלאסטר דרך פיירהוס. וברגע שהוא נמצא בתוך ספארק, אנחנו יכולים לעשות מעליו כל מיני פעולות, כמו למשל לייצר דשבורדים, שוב, כנראה במשהו חיצוני, לא מעל הקלאסטר עצמו, לעשות פורקאסטינג, שהוא בנושא של משין לרנינג, שאפשר לבנות אותו בצורה נוחה מעל זה, או להעתיק את זה לתוך רדשיפט, ואז שוב פותח אוסף גדול מאוד של פעולות שאפשר לעשות אותן, באמצעות חיבור של SQL רגיל לקלאסטר. זה אנחנו דילגנו בגלל שהמצגת לא עובדת. הנקודה הזאת, נקודה חשובה שכנראה זה הדבר העיקרי שכנראה נספיק לדבר עליו היום, זה שאחד הסיבות שאנשים מריצים קלאסטרים של הדופ זה בגלל שיש להם הרבה מאוד דאטה. ואם אתם בעצם מריצים את הדופ שלכם או את הקלאסטר שלכם בשביל ה-HDFS, אתם מבזבזים הרבה מאוד מהיכולת. כלומר, אתם לא משתמשים ב-CPU, אולי כן, אבל לא מספיק. אתם לא משתמשים בזיכרון, אולי כן, אבל לא כל הזמן. ולכן אנחנו מנסים לדבר הרבה על הדבר הזה שבו אנחנו בעצם מפרידים בין הסטורג', והסטורג' יהיה בסטורג'. איזה אופציית סטורג' יש לנו? למשל S3. אופציה אחרת, EBS. כלומר, יש לנו מקומות שבהם אנחנו יכולים לשמור את הדאטה בלי לשלם על הקומפיוט פארט של זה, בלי לשלם על הנושא של הממורי. וזה אחד הדברים שחשוב לזכור, ואם אתם יכולים לעשות את זה בצורה טובה, אתם יכולים להגיע למצב כזה שבו גם אתם לא משלמים הרבה. למה? כי הסטורג' הוא יחסית לא יקר. אתם מריצים EMR מתי שאתם רוצים, לכן יש את ה-E בהתחלה, זה אותו צד אלסטי. אתם יכולים להריץ גם כמה במקביל, כלומר, אתם לא צריכים להריץ קלאסטר אחד, שאתם, מה שנקרא, מחבקים אותו ולא לגעת, כי לקח לנו שבועיים להרים אותו. אלא באמת אפשר להריץ 10, 20, 30 קלאסטרים במקביל, שכולם קוראים מאותו S3 bucket, כל אחד מסתכל על אספקטים אחרים מהדאטה וכן הלאה, מריץ טרנספורמציות אחרות וכו'. יש דורביליטי מאוד מאוד גבוה, אז לא צריך לשלם שאתם מריצים ב-HDFS, אתם מציעים רפליקציה, אז ב-S3 למשל הרפליקציה היא טבעית, כלומר, מספיק שאתם שימו את הדאטה ב-S3, הוא כבר רפליקטד לכמה וכמה availability zones, ולכן לא צריך לחשוב על מה יהיה הרפליקיישן פקטור שלנו. EMRFS זה עוד אחד בתוספות שעוזרות מאוד בביצועים, גם ברמה הזאת של במקום לעשות ליסט על S3 שיכול לקחת קצת זמן, אתם יכולים להשתמש בעצם מיפוי שדיינמו-DB, זה בעצם מה שה-EMRFS נותן לכל האובייקטים שלכם ב-S3, ואז פעולות הליסט ופעולות המעבר על הדאטה הן הרבה יותר יעילות. אחד הדברים החשובים באמת, שוב, זה נראה אותו דבר, אתם נגשים ל-S3, אתם לא רואים שום הבדל, כי האובייקטים עדיין נמצאים ב-S3, רק המיפוי נמצא ב-DynamoDB, והדברים החשובים באמת זה היכולת לעשות את האינקריפשן. כן, יש לנו את זה גם כאן. זאת אומרת, ואני אומר הרבה פעמים את הנושא של האינקריפשן, בגלל שאני, שוב, אני מאוד רוצה שכמה שיותר מהדאטה שלכם, גם אם זה דאטה רגיש, בין אם זה מה שדיברנו על הנושא של ה-EMR השני, EMR זה Electronic Medical Records, כלומר, אם יש לכם מידע מאוד מאוד רגיש של אנשים, גם הדאטה הזה יכול לעבור עיבוד מאוד מאוד מורכב, מאוד חכם, באמצעות הצפנה, ולכן EMRFS יכול לעזור לכם מאוד בהקשר, הזה, כי כל מה שצריך לעשות זה רק לכוון אל הדאטה הזה, להגיד שהדאטה הזה מוצפן, ואת כל הנושא הזה של ניהול המפתחות, פתיחה של הדאטה כאשר אתם קוראים לו, מתבצע בצורה אוטומטית. שוב, אם יש לכם גישה למפתח, יש לנו שירות שנקרא KMS, שבו אתם מגדירים את היכולת שלי להשתמש במפתח כזה או אחר, וזה כל מה שצריך כדי בעצם להגיע למצב כזה שבו הדאטה מצד אחד מוצפן, מצד שני עדיין זמין לעיבוד.
כמה טיפים מאוד חשובים. יהיה לכם את המצגת, אתם תוכלו לקרוא ולראות את הדברים האלה. הנושא הזה של הייב, ועדיין האינטגרציה איתו היא משמעותית. מסמנים לי כבר לרוץ יותר מהר קדימה. בואו נראה, יש פה איזה משהו חשוב ששכחתי. כן, שוב, זה חלק, אחד הדברים שכדאי לזכור, שאתם באים לקונסול שלנו, אתם רואים שם המון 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 שירותים, וזה קצת מבלבל, למה יש לנו כל כך הרבה שירותים, נכון, יש לנו צבעים, נכון, יש לנו אזורים, אבל זה עדיין מאוד מאוד מורכב. אבל היכולת היא באמת לבוא ולקחת building blocks, וכשאני אומר building blocks, זה יכול להיות EMR, וזה לא רק EMR אחד, זה יכול להיות קלאסטר אחד של EMR, או 10 קלאסטרים של EMR, פונקציה אחת של למדה, או 100 פונקציות של למדה, מודל אחד של machine learning, או 20 מודלים של machine learning, ולבנות מהבילדינג בלוקס הללו את המערכת שלכם. זה מאוד מאוד חשוב לנו, זה לכן זה יותר מורכב, אני יודע, זה למה אתם לא מתאים לנו, זה פלטפורמה שעושה את זה בצורה קסומה, אז אולי אנחנו נעשה את זה, כי אתם באמת אומרים את זה, ואומרים את זה בצורה מאוד מאוד בולטת, אבל נכון להיום, הכלים הם שם, ועם קצת עבודה, אתם יכולים לבנות מערכת שהיא מאוד קוסט אפקטיבית ופרפורמינג. אין לנו שום סיכוי לדבר על ארכיטקטורה, אז אני רק אדפדף את זה כדי שתדעו שיש את המצגת. אקסקיוטרים זה גם כן, וואו, נורא מעניין, אבל בוא נראה, יש פה איזשהו טיפים חשובים. כן, אז אנחנו מנסים לתת לכם את אותם דיפולט סטינגס שאתם יכולים לשלוט בהם, אבל השליטה לפעמים יכולה להיות גם קשה, כי אולי בחרתם פרמטרים לא נכונים, אבל אנחנו מנסים לתת לכם את הדיפולטים שאנחנו ממליצים עליהם, אז יש אותם בדוקומנטציה שלנו. ברוב המקרים, הדיפולט סטינגס שאם אתם רוצים לראות של הקלאסטר, אמור להיות טובים לכם. אם אתם יודעים שאתם צריכים לעשות משהו שונה, תיכנסו לקונפיגורציה הזאת, שוב, שורה אחת בקונסול, או פרמטר אחד בקריאה בדרך ה-API, ואתם יכולים לקבל קלאסטר עם יותר אקסקיוטרים, עם יותר זיכרון, עם פחות זיכרון, יותר שליטה בגארבג' קולקטור ודברים מהסוג הזה. כל הדברים האלה הם זמינים, שוב, באמצעות קבצי קונפיגורציה. אם יש לכם בעיה, ויש לנו המון לקוחות שמתקשרים עם בעיות, כלומר, אתם מריצים את הקלאסטר, וזה לא רץ כמו שצריך. פשוט תדברו איתנו. תפתחו support case, יש לנו מומחים גם בספארק וגם ב-EMR באופן כללי, שיכולים לעבוד איתכם ולעבור איתכם ולעזור לכם, זאת אופטימיזציה לדברים האלה. כמובן, לא אם יש לכם איזו בעיה קטנה ואתם לא בטוחים במשהו, אבל אם יש workload משמעותי שאתם מנסים לרוץ ואתם רואים שזה ממש לא עובד כמו שאתם רוצים, דברו איתנו ואנחנו נשמח לעזור ולתת לכם את זה. לפעמים זה יהיה מהיר מאוד, אם יש לכם enterprise support, לפעמים זה ייקח קצת יותר זמן, אבל אנחנו מאוד נשמח גם ללמוד ממה שאתם עושים, ובעיקר לעזור לכם לעשות אופטימיזציה באזור הזה. אתם יודעים את כל הדברים האלה עם האזהרות, זה בשחור כדי שתיזהרו. אני ממש לא נספיק לדבר על כל הדברים האלה. אז בואו נראה שזה משהו חשוב. סקיוריטי, הזכרתי קצת את הנושא של סקיוריטי, רק עוד שקף אחד שמסכם את זה, כי באמת זה חשוב לזכור להשתמש בכמה שיותר מהדברים האלה, אינקריפשן, אקסס קונטרול, אודיטינג, כל הדברים הללו זה דברים שצריכים להיות דיפולטים. אני אומרים לי שלום, אז אני אגיד גם לכם שלום. תודה רבה על תשומת הלב, וניפגש. תודה.